שלום חברים, היום אנחנו נדבר על הנושא של בדיקת שמנים ומים לקנגו. שאר הבדיקות הן בדיוק אותן בדיקות כמו שראינו קודם במאזדה, כולל כלי נהג, כולל רישיונות, כולל טופס למקרה של תאונה, אפוד זוהר, כל מה שקשור בכלי נהג לפי הסדר אנחנו נוודא שיש לנו את הכל. פתיחת מכסה המנוע היא כמעט זהה כמו במאזדה. בצד שמאל של הרכב יש לנו כאן ידית פתיחת מכסה המנוע, גם כאן נותנים משיכה עדינה עד ששומעים קליק ואז מכסה המנוע נפתח. מעל הסמל של רנו מכניסים את האצבעות ומושכים את המתכת לצד שמאל. יש כאן איזושהי ידית כזאת שאותה לוקחים שמאלה והמכסה מנוע נפתח. ישנו מוט להחזקת מכסה המנוע על מנת שלא ייפול לנו על הראש, ופתחנו את מכסה המנוע. יש כאן מדיד של השמן, הוא בצבע צהוב, מוציאים אותו החוצה. כמו שאמרתי קודם, מרחיקים אותו מהרכב, מנקבים ואז מגלים שיש לנו רשת. ברשת יש לנו פתח נקודה תחתונה, נקודה עליונה. מנקבים את השמן, כאשר חושפים את הנקודות התחתונה והעליונה, מחזירים את זה לפתח לשרוול הרכב, תוקעים את זה עד הסוף, מושכים חזרה החוצה ומוציאים מחוץ לרכב, ואז מגלים שיש לנו שמן קצת מעל המינימום. זה אומר שהרכב לקראת טיפול, אבל עדיין לא צריך למלא שמן, מפני שבין המינימום למקסימום זה בסדר, אין צורך למלא. חשוב לבדוק עם האחראי רכב מתי הטיפול שלו, או אם יש צורך למלא, לשאול תמיד את האחראי רכב, לא לעשות על דעת עצמנו. אם יש צורך במילוי שמן, כמו שאתם רואים יש כאן פתח עליון בצבע צהוב, הפתח העליון הזה בחצי סיבוב יוצא הפקק, ואז ממלאים שמן עם משפך על מנת שלא יישפך על כל חלקי המנוע, וזה יכול לעשות ריח לא טוב ולהישרף ואף להדליק את המנוע ולגרום לו נזק. לסגור טוב, לוודא שסגרנו, כי אנחנו כנהגים לא לסמוך על חניך כזה או אחר שיבצע את העבודה הזאת בשבילנו, את הבדיקה כולל המילוי. רק אנחנו ממלאים. במקרה מסוים בתנועה שלחו חניך לבדוק מים, הוא גילה שחסר מים, הוא מילא בחלק הזה של המנוע, במקום שמן הוא מילא מים עד הסוף ואמר הכל בסדר. נסיעה ראשונה של האוטו גמרה את המנוע. חשוב מאוד שהנהג עצמו יעשה את זה, ורק הנהג יעשה את זה ולא יסמוך על אף אחד. גם אם הוא צריך לרוץ קדימה או אחורה לשירותים וכאלה, ימתין עם הבדיקה, ושיסיים את כל הריצות שלו, יבצע את הבדיקה באופן יסודי ורק הוא בעצמו. מים למתיזים גם כאן למלא, במיוחד בימי הגשם, צריך למלא ולוודא שיש לנו מספיק מים, כי אחרת כשאנחנו רוצים את המים לא יהיה לנו מים למתיזים. מים לרדיאטור, כאן יש לנו פתח למילוי, לעשות את זה רק כשהמנוע קר, לא כשהמנוע חם, ומצד זה נוכל לראות עכשיו את המקסימום מינימום. כאן במכל המים אנחנו רואים את שני הנקודות של הגבוה והנמוך, המקסימום והמינימום. גם כאן כשהמים בין המקסימום למינימום זה בסדר, אין צורך למלא, אבל חשוב מאוד לוודא שנגיע בזמן מילוי למקסימום. אם לא מילינו וזה ביניהם בתחום הזה, זה בסדר, לא צריך למלא. חשוב לדעת, כשהמנוע חם, כל מערכת המים נמצאת בלחץ. אם ננסה לפתוח את המכסה של הרדיאטור או של פתח המילוי של המכל עיבוי, נגרום להתפרצות של מים החוצה, דבר מאוד מסוכן שעלול לעשות לנו כוויות חמורות ומסוכנות. לכן לתת לרכב להיות מונע כשהמנוע חם, רק עם רכב מונע, לפתוח לאט לאט את המכסה. תשימו לב, עכשיו אני מנסה לפתוח את המכסה, תסתכלו על היד שלי, אני מסובב, גם כאן יש ציור להיזהר מאוד שזה חם, אבל הסיבובים הם לפחות 6 עד 10 סיבובים עד שהמכסה הזה יצא. אנחנו שומעים את הקליק הזה, ועוד סיבוב, ועוד סיבוב, ועוד סיבוב, על מנת שהיצרן יעשה את זה כך שלא יקרה מצב שהפקק יעוף לנו פתאום לפנים כמו שהיה לפני הרבה שנים. היום יש כאן 8 סיבובים, והסיבובים האלה לבטיחות שלנו. אחרי שפתחנו, ממלאים מים כשהמנוע עובד, כשהמנוע חם, רק כשהמנוע עובד. כשהמנוע קר אין שום בעיה למלא עד המקסימום ולסגור את הפקק, ולא בכל הכוח. לא צריך המון כוח, לסגור אותו עד לנקודה שהוא כבר לא יכול להסתובב יותר, ממש בעדינות, להגיע לסיבוב הסופי שלו
ולא להמשיך לסובב כי זה יכול לעשות נזק, וככה יהיה קל לפתוח וגם לסגור. הלחץ של המים יגרום לאטימה סופית, אין צורך להדק את זה מאוד. עכשיו נדבר על כניסה נכונה ויציאה נכונה מהרכב. הכניסה הנכונה צריכה להיות באופן הזה שאני אגיע לחלקו הקדמי של הרכב, אני עדיין מוסתר עם גוף הרכב, עם מכוניות נוסעות לאורך הציר, הם לא יכלו לפגוע בי, אני גם יכול להסתכל לכיוון המכוניות שאני לא אפגע. לזכור תמיד הכניסה היא מהחלק הקדמי, להגיד שלום לפנס הקדמי. אני עוצר ומוסתר כל כולי, ראיתי שאין מכוניות, אני הולך עם הפנים לכיוון הגעת כלי הרכב, כך ואני אהיה מוגן, שלא אפגע. עם יד שמאל, אחרי שאני בטוח שאין אף אחד, אני פותח את הדלת ונכנס לתוך הרכב. לפני הנסיעה נכנסתי למכונית, אני צריך להכין את עצמי ולהתאים את עצמי למכונית. זה כמו למדוד חליפה ולהתאים את התפר ואת התופר ואת החייט לאותה חליפה. אני מתחיל עם כיוונון המושב. רגל שמאל צריכה להגיע לסוף הקלאץ', אני מקדם שן אחד, לוחץ על הקלאץ'. שימו לב שאני לוחץ על הקלאץ' עם החלק החיבור של הרגל, זאת אומרת עם הכרית בין האצבעות לרגל. לוחץ עם הכרית בין האצבעות לרגל עד הסוף, עדיין צריך להיות לי קיפול וזה רחוק לי, אני מקדם עוד שן אחד, כאן זה יותר נוח לי. אני חייב להרגיש שהעקב על הרצפה, כי כשאני משחרר את הקלאץ' בראשון וברוורס, אני משחרר כשהעקב שלי על הרצפה שמשמש לציר, שאני לא מרים את כל הרגל ומשתמש בשריר הזה. אני לוחץ קלאץ', אני מניח את העקב על הרצפה ומתחיל לשחרר את האצבעות. לכן המרחק הזה הוא מרחק נכון, שיש לי פה כיפוף ולא יהיה לי מצב שרגל מתוחה. אחרי שסיימנו עם כיוון המושב, מתחילים כרית הגב. כרית הגב, יש לנו פה ידית בצד שמאל. הידית הזאת, כשהיא נלחצת, היא קפיצית, היא חוזרת לעצמה, אבל אני מחזיק אותה על מנת לכוון את הגב, לשים את הידיים לא צמודות מדי ולא רחוקות מדי, אלא כרית היד תהיה בצד ימין. זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים את ההגה כמו שעון, בשעה 2, אני מניח את הכרית במרחק כזה, ששתי הידיים שלי יהיו מתוחות, כשאני יושב בגב כזה ידיים ישרות עם גב מתוח, ואז כשאני חוזר, יש לי כאן כיפוף, שאני אוכל לסטות ימינה או שמאלה מבלי להיפגע ולא למתוח את המרפקים ולהיגרם לנזק בזמן תאונה. לאחר שכיוונו את המושב ואת המשענת גב, אנחנו עוברים לכרית הראש. תפקיד כרית הראש היא למנוע מאיתנו לשבור מפרקת בתאונת החור, שהראש לא ייזרק לאחור. כרית הראש צריכה להיות כשקו העין עובר באמצע הכרית, קו העין עובר באמצע הכרית, אני יכול בעזרת המראה לראות את כל הכרית ולכוונן אם צריך להרים למעלה או למטה. יש כאן לחצן בכרית עצמה שהוא מוריד ומעלה את הכרית. אבל חשוב חברים, הכרית ראש אמנם לנהג, אבל כל מי שיושב איתנו באוטו חייב לכוונן לו את הכרית ראש בדיוק. כשאני כנהג אחראי על הרכב ואחראי על כולם, יוודא שכולם עם כרית הראש מכווננת לאמצע קו העין. על מנת לשמור על חיי כולם, תוודאו את זה כנהגים, אל תתרשלו בעניין הזה, ואז כשכווננתי את הכל אני עובר לחגורת הבטיחות. חגורת הבטיחות תעבור באופן ישר ולא מקופל, כי כל קיפול עלול לשבור את הצלעות, גם בחלק התחתון וגם בחלק העליון. חגורה ישרה ולא מתוחה מדי, בנוחות, היא צריכה להיות חופשית, אנרצית ותקינה. גם לכל החברים כנ"ל, להסתכל על כולם, לוודא שכולם עם חגורות, כולם עם כרית ראש מכווננת, אז אני מבחינת המושב מכוונן ומוכן לנסיעה. השלב האחרון לפני התנאה זה כיוונון המראות. אני צריך במראה המרכזית לראות את החלון האחורי בשלמות, כולל ימינה יותר ככל האפשר. במראה השמאלית, ויש לנו פה כפתור בלוח מתגים, כפתור שנותן לנו את מראה שמאל, וכפתור שנותן לנו גם אפשרות למראה ימין. הכיוונון הוא בעזרת ג'יירו, אפשר לקחת שמאלה, ימינה, למעלה ולמטה. במראה עצמה אני צריך לראות חלק קטן מאוד מהמכונית, את החלק הלבן בחלק הפנימי של המראה, והחוצה. בחלק התחתון, בשליש התחתון, לראות את הכביש. זאת אומרת, התחתון את הכביש, בימני ביותר את המכונית ממש בקטן, ומשם החוצה כנ"ל במראה ימין. במכונית הזאת לדוגמה יש לנו מראה נוספת. כל מכונית שיש לה וו גרירה,
שזה הוסף מרגע שהיצרן בנה את המכונית. אנחנו מוסיפים מראות רוחב על מנת לקבל יותר שטח שדה ראייה, כולל את העגלה שבאחור. מכונית שאין לה וו גרירה, המראה הזאת מספיקה. כשיש לנו עגלה, אנחנו חייבים לוודא שגם העגלה מאחור נמצאת בתחום הראייה ושדה הראייה הנשלט על ידי הנהג, ולא לאבד את התחום שנמצא מאחרי המכונית, כי הוא מאוד מאוד קריטי במקרה של תאונת דרכים, למנוע את התאונה גם מאחור ולא רק מלפנים. עכשיו סיימתי את הנסיעה. אני יורד מהרכב, כמובן אחרי שאני מפנה מבט לאחור, פותח את הדלת בשיא הזהירות על מנת לא לקבל מכה, יוצא עם הפנים לכיוון המכוניות, טורק את הדלת, ושוב כאן הולך עם הפנים לכיוון המכוניות על מנת לא להיפגע. ונכנס לחלקו האחורי של המכונית, וככה אני שוב מוסתר. אחרי שהכל מקוון ויש את כל הציוד וכל הכלי נהג וכל הניירות, הכל מסודר, אז אפשר לצאת בביטחון לדרך ולהיות בטוחים שנגיע בשלום ליעד, בעזרת נהיגה נכונה, בעזרת סבלנות וסובלנות כלפי הסובבים אותנו. תודה רבה חברים, נסיעה טובה.